שלום גיימרים! מי לא אוהב משחקים, במיוחד שהם בחינם? בשביל זה הבאתי לכם כמה הוצאות מוכרות יותר ויש כאלה שפחות למשחקים שתוכלו לשחק בהם בחינם. ולפני שנתחיל חברים, למה אתם מחכים? תלחצו על כפתור הסאב וכמובן תפרגנו לנו בלייק בשביל עוד מלא סרטונים ממני ומחברי לאקדמיה. אני רנים ובואו ישר נתחיל! פורטנייט באטל רויאל. למי שעדיין לא נמאס לו ולא מכיר מהם משחקי הבאטל רויאל שבשנה שעברה צברו תאוצה אדירה, הם משחקים שבהם אתם ועוד כ-99 שחקנים אחרים תצטרכו להילחם על חייכם בעזרת כל מה שתמצאו סביבכם, רובים, רימונים וגם מלכודות. אבל מה שמיוחד במשחק פורטנייט היא האפשרות להרוס כמעט הכל במפה ולבנות מבנים בכל מקום. אחד המשחקים הכי מלחיצים וקשים שאי פעם שיחקתי בהם, ובהחלט הכי כיפים. אני כבר שרדתי והרווחתי את המטריה שלי בכבוד. האם אתם תצליחו לשרוד? האם הרווחתם את המטריה שלכם? סמייט. המשחק ששינה את ג'אנר משחקי המובה בגישה שונה לגמרי. להבדיל מליג אוף לג'נדס או דוטה, בסמייט אתם שולטים בשחקן שלכם מזווית קרובה יותר, והמשחק מרגיש יותר כמו משחק פעולה. ממבחר שרק הולך וגדל של יותר מ-92 דמויות שמבוססות על אלים כמו תור, אל הרעם או זאוס, אל השמיים. עם כמה מצבי משחק אתם תמיד תמצאו משהו שיעניין אתכם. ועוד אופציה דומה, אבל עם גרפיקה מטורפת, היא פארגון. אם אתם מחברים את משחקי המובה, אז כדאי לכם לנסות את אחד משני המשחקים האלו. ברול הלה! 2 זירה אחת, וכמה לוחמים שנלחמים על התואר הלוחם הטוב מכולם. משחק פחות מוכר ברשימה שלנו, אבל אחד המאתגרים. ברול הלה דורש מהירות, דיוק, זהירות ושימוש נכון בסביבה. המטרה היא להעיף את כולם מהמפה. בעזרת הדמות שלכם וחפצים שיופיעו תוך כדי המשחק, תצטרכו להיות האחרונים שעומדים בזירה, או לחלופין לצבור הכי הרבה נקודות מכולם. עד כמה שהמשחק נראה קל, אל תתנו לפשטות להטעות אתכם. פלדינס. This is my domain. פלדינס, או כמו שהרבה אוהבים לומר, אוברווץ' החינמי, הוא עוד משחק מהיוצרים של סמייט, שהלך וצבר תאוצה בזכות הצלחת המשחק אוברוואץ'. הצטרפו לאלפי שחקנים בכל יום ותתחילו להילחם בקרבות מותחים של 5-5, שבהם תצטרכו לשלוט על אזור מסוים במפה ולדחוף עגלה לעבר הבסיס של היריבים, וכל זה בזמן שהקבוצה היריבה תנסה לעצור אתכם. להבדיל מאוברוואץ', מה שמיוחד בפלדינס הם חפיסות קלפים מיוחדות שתבנו לכם שישנו את דמותכם בצורה מיוחדת ושונה שתתאים לסגנון המשחק שלכם. אז אם עדיין לא ניסיתם, תנו למשחק הזה צ'אנס. The Playroom VR. וכמובן לא נשכח את אלה מביניכם שיש להם את משקפי ה-VR שלנו. אולי כבר שמעתם על המשחק הזה, אבל למקרה שלא, אתם חייבים לנסות את The Playroom VR. משחק שמותאם עד ל5 שחקנים, כאשר אחד נמצא בעולם ה-VR והשאר עם השלטים. תצטרכו להילחם או לאחד כוחות עם השחקן שב-VR
ושלל משחקים מטורפים ומשעשעים לכל הגילאים. אז אלו חמשת המשחקים החינמים שלפי דעתי כדאי לכם לנסות. אם אתם חושבים שפספסתי משחק שהיה חייב להיות ברשימה, או אם יש לכם הצעות למצעדים שהייתם רוצים לראות, תכתבו לנו בתגובות למטה. תודה רבה שצפיתם, מקווה מאוד שהכרתם עוד משחקים שתוכלו להעביר בהם את הזמן, לפחות עד למצעד הבא. יאללה ביי.